אם בסמסונג גלקסי S3 בא לנו להפעיל תגית GPS או במילים אחרות שירותי מיקום, יש לבצע מספר פעולות. נתחיל. פותחים מצלמה בלחיצה עליה. בסרגל כלים שהופיע בפינה עליונה שמאלית רואים גלגל שיניים בצבע אפור. לוחצים עליו. בחלון החדש מחפשים שורה בה כתוב תגית GPS. במקרה שלנו רואים את הפונקציה הקבועה. אחרי לחיצה על השורה יופיע חלון חדש עם שתי אפשרויות. בשורה עליונה בה כתוב כבוי רואים נקודה ירוקה. אנחנו צריכים את השורה הבאה בה כתוב מופעל. לוחצים עליה ונקודה ירוקה כבר מופיעה מול מילה מופעל. החלון ייסגר לבד. חזרנו לחלון הגדרות מצלמה ורואים מול תגית GPS כתוב מופעל. המצלמה מוכנה לעבודה עם תגית GPS מופעלת. זה אומר, בכל תמונה הבאה שתצולם, ישמרו בתוכה שיעורי מיקומה בו היא צולמה. צלמו, ויתאפשר לכם לחזור שוב למקומות אותם אהבתם. ותעזור לכם בזה אפליקציית YoGoGo.